אתם יודעים, פעם אחת הרב עובדיה הזמין אותי כשהיה סכנה של לפיד יעלה אבא, וביקש ממני, תעזור לנו, בכה, ממש בכה, תעזור לנו, תעזור לנו. אני אמרתי לו, אני לא מתערב הפעם בבחירות, לא כלום. ראיתי אותו כזה בצער, אמרתי לו, אתה יודע מה? יש לנו את הקסטה הרצל והציונות. אני מוכן לתת לכם 200,000 תפיצו, זה יעזור כנגד הזה. בסדר. כמה זה עלה? נתתי להם את זה ב5 שקלים. הייתי יכול למכור את זה ב20 שקל מינימום. הייתי מוכן להפסיד, וזה... נתתי להם, הפיצו. 11 שנה התחמקו מלשלם. ושקרו לרב עובדיה, שאני נתתי את זה בחינם בכלל, מה פתאום נתתי להם את זה? עד שגרדתי מהם את הכסף, ובסוף בא מישהו אחר לשלם לי. זה השסניקים. יקחו ממך הכל, היה לי 5 כוללים, בראש העין. יום אחד הגיעו משס, אמרו איזה יופי וזה, אני רואה שחסר לכם פה אור, אנחנו נביא לכם פלורסנט. שמו פלורסנט, פתאום אני רואה בעלון שלהם כתוב שיש להם 5 כוללים בראש העין עם פלורסנט. ככה הם פרסמו בכל מקום, ככה בכל מקום. שקרנים, רמאים, וזה מוכח, בתי משפט פסקו, שקרנים, גנבים, רמאים, והכל. וזה מתאים להם, מתאים להם, אין להם בעיה עם גנבים. עד רבה, מי שיכול לגנוב יותר ואפילו יתפס, אין בזה חילול השם. מה אמר הרב שלום כהן? אז מה אם הוא רשע? העיקר הוא בונה בתי כנסת, על דור העין. אומרים לו, אבל הרב עובדי אמר עליו גנב, רשע, למה אנחנו צריכים אותו? אמר. הוא אומר, אז מה? העיקר הוא בונה בתי כנסת. זאת אומרת, אבל בית כנסת שבונים מגנבות, אסור. אסור להתפלל במקום כזה. אסור. לא, העיקר הוא בונה בתי כנסת. אז אני לא מבין איפה התורה הזאת נמצאת. הפוליטיקה זה עבודה זרה. אין יותר גרוע מזה. בשם עבודה זרה, הם מחקו את עולם התשובה. הם הכל עשו. אומר דורעי, תצביעו אפילו לבן גביר, כי כולנו ימין, כולנו ביחד. בן גביר עולה לשם על הר הבית באיסורי קרת, עושה כל מיני, מסכן את ישראל, מתגרה באומות, מתגרה בערבים, הורגים אחר כך יהודים, והכל אומר, אין בעיה, זה בסדר, העיקר שיהיה לנו את הקולות. ואמנון יצחק שהביא לכם 100,000 של בוחרים לש"ס, מחקתם אותו ברגע אחד. על מה? שהוא גם רצה כמוכם לעזור ליהודים. לא, אתה לא תעזור. רק אנחנו, כי הכסף יעבור דרכנו. לא יאומן כי סופר. זה עוקרי תורה. עוקרי תורה. טוב, תודה רבה. למי שיש שאלות, בבקשה.